מישהו שאל אותי שאלה. אמר לי, תשמע רבנו, אני בא להורים שלי יום שישי, אין לי נחת רגע אחד. אחיות שלי רבות איתי, אחים שלי מתווכחים איתי, יורדים עליי. מה אני עושה? תשמע, אני במרמור גדול, אני כל יום שישי כמעט בוכה. אתם יודעים מה אמרתי לו? צדיק שלי, אל תלך. אמר לי, אבל מה רבנו, כיבוד הורים. כיבוד הורים אפשר לעשות ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי בבוקר, שישי בצהריים, מוצא שבת. זה מצווה שלא תלויה בזמן. אל תלך. למה? מה הקדוש ברוך הוא אמר? שלום שלום לרחוק ולקרוב. אמר אדוני ורפואתיו. המרחק מביא שלום. לא לחתוך, לא לשבור את הכלים, לא להיות הרס עצמי. לא, לא להיות כזה. להתרחק. המרחק מקרב, מביא שלום. תתרחק, יהיה שלום. אל תלך שבוע, שבועיים, שלוש, לא קרה שום דבר, תעשה עם אשתך בבית. לא תהיה במרמור, כל יום שבת אתה מתמרמר. יש לך בעיות עם האחים, תתרחק. אף אחד לא אמר בכוח לעשות דברים. לא, מה פתאום? אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה רפואה? לנפש שלך. שלום, שלום לרחוק. אתה רוצה שלום? תתרחק. לא אמרנו לחתוך בבשר החי. לא, רבנו, זהו הכל או כלום. לא. לא, אתה תעשה מחלוקת. שלא תגידו, אברהם אמר את זה. מה פתאום? תתרחק. למה? יפה שככה האחיינים, הילדים שלך, רואים את כל ההשפלות האלה, כל הכללות האלה. זה מה שאתה רוצה שיהיה להם בראש? כשהם באים לסבתא זה כבר מתכון לריב? אל תלך. אתה חוזר הביתה לאשתך ממורמר, איזה שבת יש לך? איזה חיים יש לך? שכל פעם במפגש משפחתי נהיה בלגן. אתה יודע שזאת המקור הבעיה? תתרחק, לא קורה שום דבר. תבוא לאמא ואבא כל השבוע. כל השבוע תבוא, לא קורה שום דבר. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. אמר אדוני ופרועתיו. זה הרפואה הכי גדולה. לפעמים זה, לפעמים אין מה לעשות. זה מה שצריך לעשות. לא, רבן, לא, לא בכוח. שום דבר לא בכוח. בחיים לא. אתם יודעים, יש איזה זוג שדיבר איתי דווקא לא מזמן. אמר לי, רבנו, תשמע, קשה לנו להביא ילדים, זה, פה. איפה אתם גרים? בבית של ההורים. למה? למה? לא, תשמע, אין לנו כסף. עכשיו זה כסף? אתה לא עובד, אני עובד. אשתך עובדת, עובדת. לך תזכיר בית. יחידת דיור, 40 מטר. 35 מטר תחיה. אבל אל תחיה עם ההורים. למה? לחץ. לחץ. הם רואים שאתם לא מביאים לי יד. אתה לא חופשי בבית? אתה לא חופשי. אשתך לא חופשייה. זה ההורים שלה, נכון? אומר לי, כן. לא חופשיים. אתה רואה כל הזמן הרבה דברים שהם לא טובים, אתה נכנס למרמור. תתרחק. לא קורה שום דבר, המרחק עושה רק טוב. מה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? לך לך מארצך, לך אברהם. לא תוכל להתפתח פה. ממולדתך, מבית אביך, לך. שם יהיה איפה? ויהיה ברכה, הקדוש ברוך הוא אמר לו. מה כתוב בסוף הפסוק? יהיה ברכה בסוף. לך. המרחק מביא שלום. המרחק מביא ברכה ואחדות. תתרחק. אל תחתוך, תתרחק. תמיד תישאר בכבוד, בענווה, בחיבוק. תמיד תהיה כזה. אתה תמיד תרדוף, תדבר שלום. לחתוך, אל תחתוך. מחלוקת מביאה אסונות. מחלוקת מביאה דברים לא טובים. מחלוקת הקדוש ברוך הוא אמר שהוא שונא. אל תעשה את זה. במיוחד לא בין אחים. במיוחד לא בין משפחה.